בואי נעשה רגע סדר. שמעתי משהו, אז אני לא יודעת מה לעשות, אני לא זוכר. איך להסתדר, מה? איך אני מתמודדת עם המציאות, המציאות הפיזית, כאילו חיי היום-יום, כי החיי היום-יום של פרנסה, של מגורים, של חיים. את חולמת. מה? זזת לחלום. כי זה בעתיד. כי זה, לא, הלכת לעבר. איך אני אתמודד זה בעתיד. ומה הבאת? את מה הבאת? את החוויות שלי מהעבר. אז הבאת העבר, נכון. לא את העתיד. אוקיי, יופי. ובשביל לחיות את החיים, לא צריך לדעת כלום, כי הם רק קוראים עכשיו. לא צריך לדעת כלום בשביל להיות נוכח ולחיות את החיים. אבל צריך לעשות פעולות. אני מרגישה תמיד שאני לא טובה בלדעת איזה פעולות אני צריכה לעשות בחיים. תראי כמה פעולות קרו לפני רגע. הזזת היד, חזרת, הזזת הרגל, את הראש. היית צריכה לדעת את כל הפעולות האלה? תראי. חושים עובדים, פועלים, כל הפעולות קורות. מחשבות מופיעות, זה גם פעולות. אז נחזור חזרה. מה השאלה? או מה התהייה? איך אני מה מתמודדת עם מה? עם המציאות הפיזית, המציאות היומיומית, עם החיים הגשמיים, אוקיי? את לא. אני באמת לא, כי אני קרואה בזה. לא, לא בגלל זה. את לא צריכה להתמודד עם הגשמי. מה שיש לתודעה להתמודד זה עם המחשבות שלה שהיא מאמינה שהן אמיתיות. הן אלה שמפחידות אותה, לא? המחשבות וגם זה נכון, אבל יש גם את הראייה שאני לא יודעת כאילו בדיוק מה לעשות, שאני מתבלבלת, נגיד אני צריכה לבחור דירה, אני לא יודעת איפה אני רוצה לגור, באיזה עיר, באיזה, אני לא יודעת כלום. הנה, עכשיו שיתפת את כל צרור המחשבות שהכל יושב, אני צריכה לדעת כשאני לא, זה בלבול, כן? בלבול זה לא מצב שאני, המחשבה או עולה מופיעה בתוכה והיא אומרת וחושבת אני לא יודע או לא יודע. זה לא מצב של בלבול. זה מצב של בהירות. תודה לא יודע. זה בהירות לחלוטין. הרעיון שאני צריכה לדעת כשאני לא יודע זה מצב של בלבול. ובגלל שהתודעה שכחה לחזור לרגע ולראות שהיא לא צריכה ברגע שום דבר לדעת. אבל כשאני מסתכלת ומשווה עם אנשים אחרים, אני רואה תמיד שהם תמיד יודעים מה לעשות, הם תמיד יודעים, ברור להם הרבה פעמים. הם מדמיינים. ואני תמיד. הם מדמיינים. אחד שאני לא יודע לשאול. לשאול מה? אם המחשבות הן אמיתיות. זה הדבר היחידי שיש לשאול. אוקיי. אין דבר אחר לשאול. זה לראות אם המחשבות הן אמיתיות או לא. עד שאני לא יבין ויראה שאין לי מה לדעת, מיומנות היחידה זה להיות נוכח. אין מיומנות אחר. אבל גם בזה אני לא מצליח. אז זה אומר, הדרך להיות נוכח זה להתיר את כל את מה שמחסה לך. לא נותן לראות את המציאות כמו שהיא. כי המציאות היא גם נקודת כניסה לתוך עצמך. ואיך התודעה מבלבלת את עצמה? מה היא אומרת?
אני לא יודעת איך להתמודד עם העולם הגשמי, ואז על מה היא מתפקסת? על החפצים. ואז זה יוצר לה כיסוי על המחשבות. והיא לא רואה שמה שגורם לה את הבלבול זה לא החפצים. זה המחשבות על החפצים והרעיונות שיש לה מה היא אמורה ולא אמורה לדעת על החפצים. וזה. אז בעצם היא תפקסה, היא אמרה, מה הגורם הבעיה שלי? בחוץ. החפצים של העולם, זה הגורם בעיה שלי, ואז היא בעצם לא רואה את הגורם באמת של הבעיה. זה שהיא מתוך הרגל מאמינה שהמחשבות שמופיעות בתוכה הן אמיתיות. זה נקרא overlook. איך אומרים בעברית? To overlook. overlook something. אני בעצם מפספס. אני מפספס את זה, אני לא רואה את זה. אני מסתכל מבעד לזה, ואני בעצם לא רואה את על מה יש לשים את התשומת לב. זה על המחשבות, לא על הגשמי. את לא חווה שום סבל משום דבר גשמי. תני דוגמה אחת שמבלבל אותך בגשמי. וכל אחד מוזמן לבדוק בתוכו. אני לא יכול לקחת החלטות להמון דברים חשובים בחיים שלי, אני לא... קשה לי לקחת החלטות. אז יש לך אמונה שאת אמורה לקחת החלטות, שאת צריכה לדעת לקחת. להוציא לפועל, אני חייבת קודם לעשות החלטה, אחרת אני לא יכולה להוציא לפועל. אז עוד רעיון, את צריכה להוציא לפועל, כשעדיין את לא מוציאה לפועל. הרעיון הזה מאוד מלחיץ, לא? כן. אז זה הגשמי או המחשבה? הרעיון הוא המחשבה. אז מה מלחיץ? ההוצאה לפועל או יעדר הוצאה לפועל או המחשבה שאת צריכה לפועל כשאת לא מוציאה לפועל? נניח יש לתודעה מדמיינת הרבה דברים שהיא צריכה לעשות. ועכשיו היא מתחילה לעשות, והיא מתחילה להיות בלחץ שהיא לא תצליח לעשות את כל מה שהיא צריכה. מה מלחיץ אותה? העשייה או הרעיון הזה? הרעיון. אז איפה, מה הסיבה ל... המחשבה. אוקיי. אז אם רוצים לדעת להתמודד עם הגשמי, מה יש לדעת להתמודד עם? המחשבות. יופי. ואיך מתמודדים איתה? רק אם התודעה מתחילה לבדוק אם המחשבות הן אמיתיות, כי אם לא, הן נראות לה אמיתיות, והיא מתחילה להיות מתה מפחד מהמחשבות של עצמה. היא פשוט מבוהלת מהמחשבות הדמיוניות, כי היא לא עוצרת ובודקת אם הן אמיתיות. זה הכל. זה לא מה שאת חווה? כן, זה בדיוק. אז זה לא קשור למה שקודם שמעתי, גשמי או מה שאני מדמיין ששמעתי. נכון? נכון. יופי. אז אם אנחנו מזהים את מקור לכאורה הבעיה, להתמקד שם, ברגע שיהיה בהירות שם, כל השאר במלא קורה. בזמן שזה קורה. לא רגע לפני ולא רגע אחרי. רק התודעה רוצה את הדברים שיקרו אתמול. נכון. כי היא מקרינה את העתיד, שזה אתמול. היא אומרת, אני רוצה שיקרה משהו שהיה עכשיו. רק היא לקחה את העבר, הלבישה אותו על עכשיו, ועכשיו בכלל לא קשור למה שהיא רוצה. היא אומרת, זה עתיד. ושזה יקרה כמה שזה יותר מהר, וזה אומר, ברגע שהיא רוצה שזה יקרה כמה שזה יותר מהר, היא נלחצת יותר, והיא מפחדת יותר, שזה אולי לא יקרה, ואולי זה ייקח יותר ממה שהיא רוצה שזה יקרה. ואז היא בכלל לא מזהה מה באמת קורה.
והיא מקבלת בדיוק הפוך ממה שהיא רוצה. כי היא חובה סבל, והיא חובה חוסר מנוחה, והיא חובה פחד, והיא חובה מתח. וכל מה שהיא רוצה זה לחוות שקט ושלווה, לנוח. כי אם הרצון יתממש, מה שהיא רוצה מהעבר עכשיו, בעצם מה יקרה לרצון? יעלה. זה לא מה שהיא רוצה. תראו, כל דבר שאתם רוצים, תשאלו את עצמכם, ומה אז? למה אתם עושים? כל דבר, למה? מה זה למה אז? למה? כל דבר שתיקח, אני רוצה את זה, ואז אני בא, אני שואל את התודעה, אוקיי, ומה אז? רגע, גם יש מה? ומה אז? ומה זה, אם זה יצא לפה, אז יהיה אחלה. אוקיי. אז אני רוצה, התודעה רוצה משהו. ואז היא משיגה את מה שהיא רוצה, יצאה לפועל, מה קרה לתודעה? נחה, ואני יכול להשתמש עם מה שיצא. היא כבר זזה עוד פעם. היא כבר רוצה דבר חדש. רק ברצון הזה, מה? היא לא רוצה דבר חדש, היא רוצה לממש את מה שהיא השיגה, היא רוצה... אוקיי, היא רוצה להשיג משהו, נכון? כן. עכשיו היא שלווה או לא? זה עוד לא מומש. לא, אחרי שזה מומש, אז... לא, זה עוד לא מומש. היא שלווה או לא? לא. לא שלווה. טוב לה? לא. ואז זה מומש. כן. ואז מה? יש... כל אחד בזמן שלו, אני יודע מה, השנייה, זה יכול להיות שבוע, חודש, של כיף. לא, פחות איזה הרבה אתה אומר. שנייה, ואז מה? היא כבר רוצה עוד דבר, עוד פעם. לא כל כך מהר. תלוי, תלוי מה. אני רוצה. אם זה משהו גדול שקיבלת, אז פתאום אז... אם זה קטן, אז... ואז הבן שלך לא מתנהג כמו שאתה רוצה. כן. ואז משהו אחר קורה, ואז משהו קורה לגוף, ואז... זה לא מפסיק. לא, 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 לא. אוקיי. זה לא מפסיק. לא. כי זה בתנועה, איך זה יפסיק? בגלל זה לשאול עם הרצונות, אוקיי, ואז מה? ומה קורה עכשיו? אז אני רוצה את זה בעתיד, אוקיי. מה קורה עכשיו כתוצאה אם אני נצמד לרצון הזה? מה אני חווה? אז אני חושב שיש אחד הדברים שאני למדתי, שהמפתח לא להצמד. ואז זה משחרר אותי. אני מרגיש שאני עושה את הפעולה, את הכל, אני לא נצמד לתוצאה עתידית. זאת אומרת... אז אני מרגיש משוחרר, כמה שאני יכול. אבל הוא עושה את הפעולה. פעולה, הוא לא עושה את הפעולה. הוא אמר. בסדר, רק הוא לא עושה את הפעולה. מי מדמיין שהוא עושה את הפעולה? התודעה. מי שאתה לעולם לא זז. זה התודעה שבאה ממני, אבל מה, היא לא באה ממי... ממי? שתי אישיות. היא באה ממי. היא לא באה מאיזושהי אישיות. אתה צודק, היא באה ממי. מאיפה היא מופיעה, התודעה? היא מופיעה בדמיון, באוויר, זה לא נתפס אצלי בגשמית. מאיפה המחשבה מופיעה? מאיפה המחשבה מופיעה? כן. מאיפה היא מופיעה? כן. היא יש גם תודעה קולקטיבית. מאיפה, לא משנה, אישית, קולקטיבית, מאיפה המחשבה מופיעה, רבותיי? ממני. מעצמי, לא? מעצמי, מהדברים ש... אתה יודע מה, אני אגיד לך מאיפה, מדברים שאני רואה, שאני שומע, מחמשת החושים. מאיפה המחשבה מופיעה? ממני. ממני. ומי זה? מי זה? כן. המיינד. מי אתה? מי אני? כן. קל לי להגיד לך עכשיו ככה בשליפה השקט, אבל... לא, אני מנסה למצוא תשובה קצת שאני יותר מכובד מדעה. זה לא נכון או לא נכון. מי אתה? אני שואל. מי אני? כן. נכון עכשיו יצור אנושי, ש... מתקיים בו... כמה דברים. אחד, זה מי שהוא.
מתקיים בו המחשבה, ומתקיים בו גוף. זה שלושת ה... זה מי שאני. בעצם תיארת איזה רעיון. רעיון שאני יכול... רעיון שאני יכול... את המחשבה אני לא יכול לתפוס, אני לא יכול... את הרעיון הזה הוא מוחשי? הגוף כן, המחשבה לא, ומי שאני גם כן לא. רגע, תיארת רעיון, לא? כן, רעיון. רק רעיון. כן. אל תזוז. חפש את הרעיון הזה עכשיו. אל תזוז. מצאת משהו? לא. ומה נשאר? שקט מסוים כזה, לא... אז מי אתה? מי אתה? הכל פתוח. אז אני אומר, כשאתה שואל אותי, אז אני חושב, אני אומר, אני מכלול של שלושת הדברים האלה. עכשיו אתה מתאר מחשבות. מתאר מחשבה, אוקיי. כן, ותבדוק אם היא הרעיון הזה. תספר, תחשוב את המחשבות האלה. עכשיו, תגיד במחשבה, תן לה תודה, להגיד לעצמה, עם עיניים פקוחות לרווחה, מי אתה, אל תזוז. כן? בשקט. תזזת. כן. למה זזת? כי... הסתכלנו אחד על השני בעיניים, ואני קצת... מה קצת? מה ראית שהיה קצת? לא, זה פתאום, רציתי, לא יודע, לא נבוך, אבל... מה? לא היו מחשבות? היה קשה פתאום לחשוב? כן, לא הייתה מחשבה, היה משהו ש... מה? הייתי ממוקד בזה שאנחנו במבט. רק מה חווית? חוויתי איזשהו, לא היה מחשבות באותו רגע. אז מי אתה? קודם תיארת את עצמך עם מחשבות, וכשכל המחשבות האלה נעלמו, מי נשאר? נשאר... שקט מסוים כזה, משהו שהוא... אוקיי, אז... כל מה שתיארת את עצמך, באותו רגע, פום, נעלם. זה לא בנה בשנייה ככה, להגיד לך, אני חווה את השקט. רגע, אל תזוז. תלך למה לפני רגע בזיכרון. נעלם, נכון? כן. מה נשאר? נשאר ריק כזה, ריק שהוא... ריק. ריק שהוא לא רע. ריק מסוים. ריק. אוקיי. ומי זה היה? הרגשתי שזה אני. אוקיי. הרגשתי שזה... לא מישהו אחר, שזה אני. זה לא היה אני. לא, זה לא היה אני, אתה יודע. אוקיי. אוקיי, יופי. אז מה התודעה עכשיו יכולה להבין? יכולה להבין שיש משהו מעבר למחשבה. וזה מי? זה כנראה... מי ש... זאת אומרת, שקט מסוים, ריק... רק מי זה? כשאני אומר את הריק, אני לא אומר את זה לשלילה, דרך אגב. ברור, זה גם לא ריק, זה מלא. מה זה? לא מי זה? זה מי זה? רק המחשבה לא יכולה להבין את זה. נכון. אז כל מה שיש לה, זה רק לספר סיפורים על זה, או לספר סיפורים על עצמה. רק היא מדמיינת את הכל. כן. כן. מספר לעצמה סיפורים, כזה. ולרגע כשאין סיפור, מה נשאר? משהו נעים כזה. כי כל סיפור כואב. לא משנה איזה סיפור.
הוא פשוט מכאיב, אם מאמינים שהוא אמיתי. בסופו של דבר הסיפור הטוב הוא, כמו שאמרנו מקודם, כאילו, האמנת לכל שאתה זכית במיליון, וכלומר, במעגל, טוב ורע. הסיפור בעצם, אם הוא נראה אמיתי, הוא מפחיד. כן, כי אם הוא טוב, אני מפחד לאבד אותו. ואם הוא לא טוב, אני מפחד שזה לעולם לא ייגמר. לקוד באותו חלום. ואם זה רע, אני מפחד שזה יימשך. כן, שזה לא, כן, לא ייגמר, זה אומר עם השך. כן, יש לא ייגמר. אני אומרת, אוי אוי אוי, אני מצאתי את עצמי בתוך ה... לא היום, אבל בכלל, בתוך כל הימים האלה. אני חביב עכשיו. מה? כי זה יכול להיות תובנה, realization. לא, לא משנה, חבל שאני... לא, זה... צריך לשמוע מה? שבעצם... כל המחשבות שלי, אמרתי לעצמי, תכף אני אחשוב, בטח כל מה שאני אומרת זה מפליל אותי, אבל שכל המחשבות שלי שאני עכשיו הולכת ל... שאני מסיימת, כאילו... אני יודעת שזה הכל השלם, אוקיי? בסדר? אבל בכל זאת אני חייבת להגיד את זה. שכל השינוי שאני הולכת לעבור, ואני הולכת לעבור מקום ולעזוב את העבודה, ואללה, דה, דה, דה. כבר אני פתאום... נלחץ, אוקיי, אם אני מאמין לא, לזה. אבל אמרתי לעצמי, רגע, מה שווה כל השינוי הזה? אם אני לוקחתי את המחשבות שלי גם למקום החדש, אז מה יהיה? אז בשביל מה אני עושה את כל השינוי הזה מבחוץ? זה לא שווה, זה בסדר. זה לא באמת שווה. זה לא באמת שווה. אז פתאום, כאילו, בשביל אני צריכה לעשות משהו בכלל. מבזבזים הרבה אנרגיה על משהו שהוא חסר משמעות והוא גם לא משחרר. אז אתם הולכים לישון, מתעלפים, מתעוררים, אותו דבר. מה זה משנה? אז מה קרה בעצם? כלום. קפצת את המחוב. העניין הוא שזה לא חדשות רעות, זה חדשות טובות, כי מי שאתם באמת זה הדבר הממשי, והתודעה יש לה את היכולת להעיר את עצמה מהחלום הזה. היא עושה את זה כל לילה, היא חולמת, היא מאמינה שזה אמיתי, ובחלום היא לא יכולה להחליט להעיר את עצמה, ופתאום היא מתעוררת מהחלום. ככל ש... ואז כשהיא בוחנת את זה, היא רואה שזה היה רק חלום. היא התעוררה מהחלום לחלום חדש במצב עירות. עכשיו יש לה לבחון את החלום במצב עירות שחמשת החושים פתוחים. ככל שהיא בוחנת ושואלת שאלות סביב המחשבות, כי המחשבה היא זאת שחולמת, בעצם משהו בתוכה מתעורר מהחלום, והיא מתחילה לנוח בתוך מי שאני, בתוך עצמכם. ככה זה קורה. ואיך זה משאיר את החיבור בין כולנו? כאילו זה מאוד... זה אתה, אבל... זה אני, אבל זה איך זה משאיר את החיבור בין כולנו? אתה מתחבר. איפה כולנו נתפסים? כן. איפה? מדמיין את זה. אז ברגע שאתה לא מדמיין מי שאתה ומה שאתה מדמיין כולנו לא נפרד. כי מי שאתה לא נפרד מהעולם, מי שאתה לא נפרד מהגוף. כן. באותו מצב, פשוט... שם. אתה. אז אני הנני.
מהנקודת מבט של התודעה, אני אינדיבידואל, ישר יש נפרדות. יש אני ויש אתה, ויש אני ויש אחר, ויש אני ויש עולם. נפרדות. נפרדות, פחד. נכנס לזה בקטע של ניסויים, כאילו, שאתה מתחבר למישהו, רוצה להתחבר למישהו, כאילו, לצאת, נגיד, זה פיזי, אבל להתחבר אליו במצב שהוא יבין שזה אני, זה ה... לא יכול, חסרתי כבר. כן. אף אחד לא יכול להבין את האחר, כי הוא תופס את האחר אצלו. כשהוא יבין את עצמו, הוא יראה ש... המחשבות בתוכו והמחשבות אצל האחר הם אותן מחשבות, רק מולבשים, המחשבות מולבשות על חפצים שונים שאותה תודעה תופסת דרך חמשת החושים. מה זה אומר? אותו אדם, אותו בן זוג או נישואים, כן? אם שמעתי את הדוגמה הזאת, אז רואים ש... היא רוצה, היא אוהבת משהו אחד שהיא מלבישה אותו, ואתה אוהב משהו אחר ש... או אותו דבר, ואז אתם אומרים יש חיבור. חיבור של האגו מנקודת אני אישיות נפרדת היא רק common likes and dislikes, העדפות של רוצה של common likes של... and אוהב, לא אוהב. כן, מכנה משותף. אז מה אני, איך אני אומר? אני, הבת זוג, אני אומר, היא אוהבת ללכת לסרטים. וואו, גם אני אוהב לסרטים. יש לנו חיבור. אחרי זה אני אומר, היא אוהבת לאכול שניצלים. וואו, גם אני אוהב לאכול שניצלים. זה חיבור. פתאום היא נהפכת להיות צמחונית. הרס לי את הסרט, אני רוצה לאכול שניצלים, היא לא נותנת לי להכניס שניצלים הביתה, אין חיבור. נהרס החיבור. זה ברובד אחד, יש עוד חיבורים, הם לא רבים, רק יש. שזה מגיע לשקט. אז זה אחד עם הכל, זה כבר לא אישי, נכון? נכון. אבל יש את ההבנה הזאת בין הבני זוג, או אחד מול השני. אם בן אדם אחד מבין את השקט ורואה יותר בשקט, והשני לא בדיוק מבין למה הוא כל כך שקט, או למה הוא... אז הוא עדיין לא מבין משהו בתוך עצמו, אז הוא לא יוכל להבין את הרובד שהוא לא רואה או חווה. הוא רק יבין, התודעה יכולה רק להבין, אנחנו מדברים במחשבה, רק מהנקודת מבט שהיא תופסת באותו רגע. היא לא יכולה להבין משהו שהיא עדיין לא מבינה, עד שהיא מבינה את זה. זה אומר, אם אני לא מבין משהו בתוכי, ואתה כבר מבין, ואני רק משליך את מהנקודת מבט שאני יכול להבין, לא יכול מעבר לראות. לא יכול. גם הרבה במערכות יחסים, זה לא משנה, זה יכול להיות הורים וילדים, זה יכול להיות בני זוג, זה יכול להיות בעבודה, זה רצון שאחר יבין אותי. למה אתה לא מבין אותי? אתה לא מבין למה אני מתכוון? התסכול שנובע שלא מבינים אותי, זה כתוצאה מזה שאני לא מבין את עצמי. אני כל כך מתוסכל, אז אני רוצה שמי שיבין אותי בחוץ, אולי זה יעזור לי. רק הוא לא יכול לעזור לי, אף אחד לא יוכל לעזור לי. זה נדרש, זה התפקיד של התודעה בתוכי להבין את עצמה. אף אחד לא יעשה את זה בשבילה. אז זה התסכול, אתה לא מבין אותי. נכון. גם אם יש חילוקי דעות, והתודעה מתחילה, אתה בכלל לא מבין באיזה. נכון. אני לא מבין, אני מבין רק מה שאני מבין בתוכי. אין לי שום רצון וכוונה להבין אף אחד אחר. זה גם לא מעניין. ברגע שאני אבין את התודעה בתוכי, אני אראה שהיא לא נפרדת. היא אותה תודעה.
איזה הבנה הייתה. זה רוב רבדים. רק אפילו זה זמני וחולף. כי החוויה של עצמי היא לא משתנה. אז דיברנו על הבנה היא בהירות, וחוויה היא ממשית, ממשות. והתודעה, אחת הטקטיקות שלה, במקומות שקשה לה עם עצמה, היא נסגרת והיא שקטה, והאחר אומר, למה אתה בשקט? כי זה לא שקט אמיתי. זה בריחה מהתמודדות בינה לבין עצמה. זה בעיר ההצבעה. זה אומר, אתה נפגע, כי יש לך איזה רעיון שזה אמור להיות אחרת. אתה מול הבת זוג, אתה שקט, מתכנס, כולך מקובץ, אתה פגוע. היא אומרת, מה קרה לך? אז התודעה אומרת, לא, אני בשקט. אני בשקט שלי. פסי בגסק. זה בדיוק פסי בגסק. רק מה שקורה, כל מה שהיא מקרינה, היא כולה, היא בהתנגדות לתחושה. זה לא שקט אמיתי. להיות בשקט זה לא קשור. הפה יכול לדבר ואתה חווה שקט. הוא לא זז, הוא לא משתנה. אין לזה שום קשר. גם פה יש דוגמה, הוא שואל אותו, איך אני אזהה מישהו נאור? אז הוא אומר לו, אתה לעולם לא תוכל לזהות אותו, כי הוא יכול לצעוק, הוא יכול להיראות כמו ממש, הוא יכול להיות מאוד שקט, הוא יכול להיות בכל כך הרבה מופעים, אתה לעולם לא תדע. אתה לעולם לא תדע. יהיו כל מיני דברים שקורים, רק הם לא... הם יכול להיות שכשתהיה במחיצתו, פתאום תחווה יותר את עצמך. זה אומר משהו משך את התודעה אצלך לחוות את עצמך. הוא בעצם... בגלל שאותו אדם נאור הוא עצמו, הוא לא המחשבות, הוא לא מזוהה עם המחשבות, אז זה אומר, העצמי מושך את המחשבות גם של האחר לכאורה לתוך עצמך. אז אתה תדע. רק זה לעולם אתה לא תדע לפי המופע. רק בגלל שכשאין obstruction, אין פילטר, אז דרך הגוף העצמי מוקרן, הוא זוהר. וכשהפילטר יש הזדהות עם המחשבה, כל הגוף גם משתנה. אם אנחנו נצלם את התמונה של האורה, שניהם יישבו ויהיו שקטים, אחד יקרין אור, השני יהיה חושך סביבו. שניהם לכאורה, אפילו הנאור יהיה ככה. רק הוא יחווה דממה מוחלטת. והשני יהיה כזה, רק הוא יחווה כולו מקובץ ומזוהה עם המחשבות. צלם את זה, תגיד, זה עצוב, או לפני שצלם, זה עצוב, תגיד, זה שמח. צלם את זה, אחד, פום, אור, ללא גבולות, שני, חושך. כן, ונתתי את הדימוי. זה שיהיה מזוהה עם המחשבות יחייך, וזה שיחווה את עצמו יהיה. ככה. כן? ככה. אפילו הוא יעמיד פנים, זה לא יהיה משנה לו בכלל. למה הוא יעמיד פנים? למה הוא צריך להעמיד פנים? זה נוגד את אל תתפסו לדוגמה. כי זה נוגד את אל תתפסו לדוגמה. זה לא משנה. זה השקט, אין לו שום מערכת יחסים עם מחשבה, רגש או תחושה. אז זה לשים לב, כי מה התודעה כשהיא עוד מתנגדת למחשבות או תחושות או רגשות? היא נסגרת, היא מתכנסת, רק היא מזוהה עם הסיפורים שלה כאילו הם אמיתיים. זה שהיא מתכנסת זה מצב מאוד טוב אם היא מתחילה לחקור את עצמה. אם היא מתכנסת היא בתגובה והיא נודדת, בעצם היא חולמת, היא מזוהה עם זה, היא בעצם נכנסה לתוך בוץ, והיא שוקעת לתוך הבוץ של עולם הדמיונות של עצמה. אז זה שאנשים שקטים או לא מדברים, מבחינתי זה לא אומר כלום. כלום.
כי זיהיתי איך התודעה בתוכי יכולה להיות שקטה, לגמרי מזוהה עם הסיפור של עצמה, מזוהה ויש תגובה ויש תחושה ויש, ואז התכווצות בגוף, ואז היא בתגובה לתחושה, היא לא אוהבת את התחושה, היא בכלל בתוך סיפור, והיא שקטה, אפילו לא רוצה לדבר. מה זה אומר? התנגדות. וגם לא, השקט לא מנסה לשמור על השקט, כי הוא לעולם לא מאבד את השקט, רק התודעה, רק תעזוב אותי עכשיו, רוצה להיות בשקט. כש, אוקיי, רוצה להיות בשקט, אלא אם זה מכוון, רק בשביל לגדר אותה. רק אם זה רוצה להיות בשקט, שמשהו אחר דורש, או, או, או רצון אחר מופיע. הרי השקט אין לו רצון, אז לא יהיה לו שום העדפה, זה בכלל לא משנה. הוא לא מופרע על ידי שום דבר. אז זה עייפות גם, כשאתה בעצמך. נכון. אין מושג כזה עייף. נכון. מי שאני לעולם לא אהב. זה או גוף או מחשבה. אז כל הקטע של ההירדמות מתוך עייפות, מתוך תשישות הגוף, בסוף יום או בסוף מאמץ? זה לא משנה. זה לא משנה. זה הגוף ישן. זה תודה נחה. כל מה שבתנועה חייב להיות גם במנוחה. הוא חייב. זה אומר גוף, הוא מתחיל מנקודה של היעדר תנועה, בנועה חייב לחזור למנוחה, והמחשבה יוצאת ממי שאת, מעצמך, והיא חייבת לנוח בתוך עצמך, ואם היא לא נחה במצב עירות וחלום, יש לה מצב אחד שהיא נחה, זה בשינה עמוקה. גם ברטריטים זה לא כל כך משנה. בעבר זה אני חיוונתי, אל תדברו, תשתדלו בשביל לכנס את התודעה, רק זה לא העניין. כי בהתחלה באים אומרים, אוקיי, אני הולך להיות 10 או 11 יום, אני מדמיין שאני הולך להיות בשתיקה. רק השתיקה זה רק aid, עזרה, זה לא הדבר עצמו, לא לדבר. זה עוזר לראות את המחשבות, ומה שחשוב זה לחוות את השקט של עצמך, ולעורר בתודעה את היכולת שהיא תבחן את המחשבות בתוכה, כי אחרת היא מאמינה שהן אמיתיות, והיא נבהלת מהמחשבות של עצמה. פשוט מבוהלת. ואז כשהיא נבהלת מהמחשבה של עצמה, יש לה תחושה, והיא בתגובה לתחושה. היא לא אוהבת את התחושה, אוהבת את התחושה, אז או לא רוצה, או רוצה עוד. ואז זה תגובתיות, ובעצם זה התגובתיות מראה לה שיש לה סיבה טובה להמשיך להיבהל מהמחשבות. כי אם היא בתגובה זה אומר זה אמיתי. אם זה אמיתי זה אומר, אני לא רוצה מחשבות כאלה, או אני לא רוצה תחושות כאלה. אז היא בעצם לקודה בתוך סבך דמיונות. בישיבה, שזה כואב אחרי הרבה זמן שיושבים, איך אתה נמנע מזה, כאילו, איך אתה משתיק את זה? לא, זזים. זזים? כן. זה לא הדבר עצמו, לא לזוז. אז מישהו שרק רואה, לוקח את הגשמי כדבר עצמו, הוא מפספס מה בכלל, לא, זזים. זה רק מאוד, חלק מאוד קטן. שהוא מצביע מה זה לא לזוז, לא לזוז ממי שאתה, תשומת הלב, כן? ועוד דבר זה לא לזוז, זה עולה רצון, תתבונן ברצון, ביום יום. זה אמור להיות ככה, תתבונן על זה, לא זזת. זה stillness meditation. לא קשור בכלל לפיזי. אז זה רק סימבולי לעולם המחשבות. וזה מאפשר לראות את התגובתיות לתחושה. רק מי שאתה לעולם לא בתגובה לתחושה באמת. רק
הדבר שיכול לקרות עם תרגול כזה, זה עכשיו נהפך להיות המטרה, לא לזוז. פספסתם את העניין. בלבלתם. בלבול. וזה מאוד, התודעה אוהבת את זה. כי מה היא אומרת? יש לי אתגר חדש. אני חייבת להצליח. זה כמו איך קוראים לספורט הזה? טריאטלון. טריאטלון. אותו דבר. אז עכשיו הטריאטלון נהפך להיות לשבת בלי לזוז. זה לא העניין. זה לא העניין. זה רק לראות בשביל שיהיו החיבורים. מה זה באמת? סטילנס. ועם כל האנרגיה שיש לנו, למה אנחנו רוצים להוציא את כל האנרגיה הזאת, אם אנחנו בכלל רוצים להיות בשקט, או רוצים את השקט. יש לנו כל כך הרבה אנרגיה שאנחנו מבזבזים, כאילו לא יודעים למה, אבל יש את האנרגיה הזאת לבזבז, אז מבזבזים אותה. מה הסיבה? מה הסיבה? התודעה מחפשת את השקט, היא מחפשת לנוח, אז היא מה היא אומרת? אני יטוס הכי רחוק בשביל שאני אוכל לנוח. במקום לנוח פה עכשיו, נכון? זה ההרגל שלה. אז אני אעשה הכל, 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 בסוף שאני אוכל לנוח. אני אלך, יעבוד מאוד קשה, כל האנרגיית חיים אני אוציא לזה, שאחרי זה יהיה לי ביטחון, אני אוכל לנוח. ואז אני לא קולט שכל מה שקורה בחיים זה אני שוכב, הגוף שוכב, יושב, עומד, קצת הולך. וכשהוא מאוד לא יודע מה לעשות, הוא רץ, מנסה לברוח מעצמו. התודעה בעצם מנסה לברוח מעצמו. הגוף לא משנה. זה רק בגלל שהם בולבלים. זה הסיבה היחידה.